תתארו לכם עולם יפה, פחות עצוב ממשהו ככה, ואנחנו שם הולכים עם שמש בכיסים ומעל גגות הכוכבים, והזמן עובר בלי פחד, ואני הולך לפגוש אותה בגן העדן. תתארו לכם קצת אושר. כל הפרויקט הזה שאתם מובילים, של להקים פה חקלאות עירונית, גינה, עדניות, חממה, בריכה, קשור קשר הדוק גם לקהילה בכלל, לכל מה שאנחנו עושים פה במכינה. אני חושב שהוא כולל את המרכיבים משמעותיים של המכינה, גם במובן של למידה, של איך בונים ואיך עושים ואיך מגדלים, והמערכת והמחזור וערכים של קיימות. פה תהליך משמעותי של למידה שהוא ציר מנחה בעשייה שלנו. אהבה איתכם, כן ככה זה קרה, לפתע היא אמרה, אני עוד זוכר אותה, כמו בסערה, תתארו. אנחנו מזמינים אנשים פה להיות חלק מהמכינה וליצור. יצירה זה יכול להיות בוועדה, יצירה יכולה להיות שאתה בונה סמינר, יצירה יכולה להיות שאתה יוזם פרויקט, והעשייה הזאת של ליצור פה משהו חדש של חקלאות עירונית פה בתוך המכינה, הוא ודאי מרחב אדיר של יצירה, גם במובן של לעשות משהו, ליצור יש מאין, וגם במובן של אתה חולם חלום, רוקם חלום ולומד להגשים אותו עם האתגרים והקשיים שבדרך. לחזור פתאום לנעורים, תתארו לכם את החיים זזים אחורה וקדימה, מה שחסר שהוא מתמלא, מה שהיה פתאום ישנו, ואני מביט לתוך עיניה ונגנב בכוח פנימה. תתארו לכם אותנו מגשימים את כל החלומות. תתארו לכם באמצע יום יפה, שמיים עליכם, הערבה איתכם, כן ככה זה קרה, לפתע היא אמרה, אני עוד זוכר אותה, כמו בסערה. תתארו לכם מותי נופל לתוך זרועותיה. תתארו לכם עולם יפה, פחות עצוב ממשהו ככה, ואנחנו שם הולכים עם שמש בכיסים.